שלום לכם, אנחנו בערוץ טוב. אני שמח מאוד שאנחנו בערוץ טוב. אני מזמין אתכם להצטרף אלינו לקבוצת הטלגרם שלנו, ואנחנו נודה לכם על כך. עורך הדין יורם שפטל איתנו, ויורם שלום לך, ויורם, פרסומת אחת כנהוג, ואנחנו חוזרים, בבקשה. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי הגולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. שוב, שלום לך, עורך הדין יורם שפטל. שמע, אני מותקף על ידי כל התקשורת, שבוע דרמטי, יום דרמטי, מושב דרמטי, הכל דרמה גדולה, ומנקודת מבטי אין כאן שום דרמה, זולתי דבר אחד. המערכת כולה רוצה בדרמה הזאת, אז מנפחים את זה. כולל התקשורת, לתקשורת, מי כמוני ביושבי כאן בכס הזה, אני יודע את זה. זה מעלה את הרייטינג, אבל בעצם שום דבר דרמטי לא יהיה בעת התכנס בית המשפט העליון ברכבו המלא לדון בחוק הסבירות. האם אתה מסכים איתי? תהיה דרמה ביום פסק הדין, אבל זה לא מחר. בגדול אני מסכים, אם כי העובדה ש-15 שופטים מתכנסים לדון בעניין שגם מבחינה מוסדית הם לא אמורים לדון בו, כי הם בניגוד עניינים קיצוני, כי צמצום עילת הסבירות מצמצמת את הסמכות של בית משפט לפסוק בעניינים מסוימים. עכשיו, מוסכם על הכל שסמכות לבית משפט נותן רק המחוקק. עכשיו, המחוקק, כמו שהוא נותן סמכות, ככה הוא יכול לקחת סמכות. עכשיו, כשבית משפט דן, האם תיקון שמקטין את סמכותו הוא תקף או לא, הוא נמצא בניגוד עניינים נוראי, משום שאתה לא יכול לדון בעניין שנוגע לסמכויות שלך עצמך. הרי בית המשפט העליון היה מיד נוזף, ואני לא יודע מה עושה לאיזשהו פקיד שפועל מכוח חוק, והפקיד הזה היה מחליט מה הסמכות שלו. הפקיד הזה לא היה נותן לאף אחד אחר להתערב בסמכות שלו, לא להגדיל אותה, לא לצמצם אותה, הוא היה אומר, אני קובע מה הסמכות שלי, לא אף אחד אחר. זה מה שבית משפט עליון עושה בעצם הדיון. אחד, שתיים. חכה, יורם, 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 יורם שפטל, שנייה, אני רוצה לחדד את דבריך ולהדגיש אותם, כי אתה אומר דבר פנטסטי, ואני אראה לך למה זה זורק אותי בכלל. בסעיף מספר אחת, אחר כך נעבור לשתיים. אתה אומר, ראינה, הדיון, אנחנו מקליטים יממה בערך לפני המושב, לפני הדיון בבית המשפט העליון. הדיון הוא בעצם בסמכותיו, סמכויותיו, ובנוהליו, ואשר ראוי שיהיה בבית המשפט העליון. בית המשפט העליון לא יכול לדון בסמכויותיו, הוא צריך גוף אחר. מוסכם, לא מוסכם, כנסת, אינני יודע מה, לדון בסמכויות בית המשפט, ובית המשפט לא יכול לפסוק, אם כן, יוצא מדבריך, באשר לעצמו. והנה ניגוד עניינים. ניגוד עניינים מוסדי מובהק. זה יפה מאוד. חוץ מזה יש ניגוד עניינים אישי מובהק עוד יותר. רגע, זה שתיים? זה סעיף שתיים? זה סעיף שתיים? כן. והוא חל רק ספציפית לגבי הנשיאה חיות שהביעה את דעתה הנחרצת נגד צמצום עילת הסבירות בפומבי לעיני ואוזני העם כולו בצורה הכי בלתי משתמעת לשתי פנים. היא אמרה כך, הצעד הראשון יהיה שלוקחים מאיתנו את הסבירות לעניין החלטות שלטוניות, הצעד השני יהיה שיקחו מאיתנו את הכוח להחליט מהו ספק סביר. עכשיו, שוב, אלה הם דברים שהם פשוט אלבון חמור ביותר לאינטליגנציה. היא חושבת שאנחנו איזה מין בוטים או בבונים או אני יודע מה. מה הקשר בין הקביעה עם אדם אשם או זכאי
אם יש ספק סביר באשמתו או אין ספק סביר באשמתו, לבין פסילת מעשה שלטוני כי הוא לא נראה סביר בעיני בית המשפט. מה הקשר בין שני הדברים? מי בכלל מעלה על דעתו לקחת מבית משפט את הסמכות הזאת? הרי זה אף פעם איש לא העלה את זה אפילו באופן הכי תיאורטי בעולם. כל עוד, וזה כן צריך לעשות, צריך לקחת, לא מחר, לא היום, שלשום, האנגלים עשו את זה לפני 800 ומעלה שנים, את הסמכות לקבוע מי השם ומי זכאי, לקחו משופטים, נתנו אותה לעם, באמצעות חבר מושבעים, זה כן צריך לעשות, אבל שוב, אין לזה שום קשר לסוגיית השבירות, זה עניין עקרוני לגמרי אחר, האם רשות שלטונית יכולה לשלול חירות מאדם לבקשת רשות שלטונית אחרת? מושבעים זה לא רשות שלטונית, זה העם. אז אני אומר, יש פה ניגוד עניינים קיצוני, תאר, הרי חיות הראשונה שהייתה משתוללת עם פקיד, היה דן בעניין, שהוא כבר באותו עניין ספציפי, קבע דעה נחרצת, היא הייתה אומרת, הוא פסול, הוא כבר הביע את דעתו, זה פוגע קשות במראית פני הצדק, או למשל שופט, שהביע דעתו שהנאשם אשם או זכאי, כן? הוא יכול להמשיך לדון בתיק? איפה נשמע דבר כזה? יורם. איפה נשמע דבר כזה? שמע. אבל חיות הוכיחה לנו את מה שאומרים שנים, כן, אבל המשפט העליון לא כפוף לנורמות שבהן הוא מחייב את כולם, אבל מוציא את עצמו מהנורמות האלה. אני רוצה להגיד לך משהו, שתי הטענות הן קשות, אבל אני יודע לגבי הטענה השנייה שנדחתה על ידי בית המשפט העליון, אני לא שמעתי שהם פרסמו את הנימוקים לתחילה, הרי היה בגץ בעניין הזה, וביקשו ממנה, יורם, תן לי לסיים משפט, וביקשו ממנה לבטל את עצמה, לפסול את עצמה, והיא דחתה אותם, תקן אותי אם אני טועה, לא פורסמו נימוקים, נכון? עדיין. לא, הוגש ערעור על ההחלטה שלה, והערעור נדחה כמובן גם כן, אבל כן היה נימוק. מה היה הנימוק? היא לא דיברה בכובע משפטי, אלא בכובע ציבורי. פשטס, אתה מבין? לא, אדוני, אני אומר לך, הם חושבים שאנחנו מטומטמים. יורם הצורנה? אבל אנחנו לא. אני אגיד לך למה הדבר דומה. יושב לו שופט נניח בבית משפט מחוזי בענייני, שזה דיני נפשות הרי בית משפט מחוזי, נכון? לרוב. לא, יושב לו, ובערב הוא הולך לפאב לשתות, והוא מחווה את דעתו על המשפט ואומר מה צריך להיות פסק הדין, ואחר כך מזמינים אצלו, באים אליו ואומרים לו, אדוני, בטל את עצמך, ואומר לא, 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 מה שאמרתי בפאב זה אדם אחד, ועכשיו שאני יושב על המדוכה זה אדם אחר לגמרי, פתוח לגמרי. אני יורם מסכים איתך. אבל אני רוצה ברשותך לעבור איתך, אני רוצה לעבור איתך. זה בדיוק מה שהחליטו בעירור. זה בדיוק מה שאמרת, מה שהחליטו בעירור. יורם, שכנעת אותי, זה קורה. שמע, אני רוצה, אגב, הסעיף הראשון דווקא, לדון איתך במשהו שהוא נובע מזה ליד זה. אנחנו דנו וקבענו בעצם גבולות דיון, דנו בבית משפט עליון, מבטל חוקים, כן, לא, וכיוצא באלה. אני רוצה לדון בדיון שמתקיים כרגע בחברה הישראלית, האם בית משפט יכול לבטל, לא יכול לבטל חוקים, אלא יכול לבטל חוקי יסוד. יעני, זה כאילו חוקי יסוד אי אפשר לבטל, ואני רוצה לטעון שאין שום חומה כיום, אלא אם כן היא תהיה מפורשת בחוק, לגבי חוקי יסוד, האם אפשר או אי אפשר לבטלם, בעיקר כאשר חוקי יסוד הפכו להיות משהו ככה מאוד זול, כל דבר, חוק יסוד, יאללה, גמרנו. ולא היא. ובזאת, תראה, יורם, השאל... ובזאת נסיים. כן. כן, ולא היא. והתשובה היא מאוד מאוד פשוטה. כאשר בית המשפט העליון החליט שהוא רשאי לפסול חוק רגיל, מה הוא אמר? זה טעות גמורה, השורה התחתונה, אבל בנימוקים
בנימוק יש איזושהי מידה מסוימת של נפקות משפטית. הנשיא שמגר, שהיה אז, שישב בפסק דין מזרחי המפורסם, אמר, הכנסת היא כל יכולה, מעל הכנסת אף אחד אינו בעל סמכות לפסול את מעשיה. אלא מה? הכנסת במסגרת סמכותה כמועצה מכוננת חוקה, קבעה חוקי יסוד. עכשיו, ברור אם ככה, שהיא הגבילה, היא הכנסת, הגבילה את סמכותה לחוקק חוקים שסותרים, חוקים רגילים שסותרים את חוקי היסוד. עד שהיו חוקי יסוד, בא ברק, ואני הקראתי את דבריו, לא ניתן בשום אופן לבטל חוק. אותו הדבר לגבי חוק יסוד היום. למה אי אפשר לבטל שום חוק? כי ברק הסביר לנו, כי הכנסת והשיטה המשפטית שלנו היא כזאת, שאין דרך לפסול חקיקה של הכנסת. ואז באו חוקי היסוד, ואז אמרו, וזה לא נכון, אבל יש בזה משהו. חוק יסוד הוא נורמה גבוהה יותר מחוק רגיל, לכן אפשר לפסול כל חוק רגיל שסותר חוק יסוד. מה הנורמה הגבוהה יותר מחוק יסוד? אין. ולכן, כמו שלא יכולת עד לחוקי היסוד לפסול חוק רגיל, ככה בדיוק מאותו נימוק, אתה לא יכול להתקרב אפילו למחשבה לפסול חוק יסוד. דרך אגב, זאת ההלכה שהתקבלה שחור על גבי לבן בפסק הדין של שמגר ופסק דין הרוב, שקבע שמותר לפסול חוק רגיל אם הוא סותר חוק יסוד, אבל הכנסת היא עליונה, מותר לעשות את זה כי הכנסת, לא בית המשפט, הכנסת הגבילה את סמכותה לחוקק חוקים שסותרים את חוקי היסוד. אבל תודה, אין יורם. משהו מעל חוק יסוד. תודה. שמע, בכל זאת אני לסיכום, או לסיום יותר נכון, אומר, לא קיבלתי בדיוק מענה, צריך לחשוב על זה, לגבי העניין של חוקי יסוד, מה הם חוקי יסוד, איך מגדירים חוקי יסוד, כלומר, ממשיכים לדבר על זה, על חוק החקיקה. גם ברק הגדיר את זה שחור על גבי לבן. מהו חוק יסוד? חוק שכותנתו היא חוק יסוד, זה לא אני אומר. טוב, זה בעיניי, יורם, אנחנו צריכים לסיים. חוק יסוד הוא, עם הכותרת שלו, הוא חוק יסוד. מר שפטל היקר, אנחנו נעצור כאן, ובדיון הבא שנעשה, אבקשך לדון בדיוק במשפט הזה שסיימת בשם ברק, לי זה נראה לא כל כך פשוט. זהו. עורך דין יורם שפטל, תודה רבה לך, אני מודה לך מאוד, חן לך. חן לכם גבירותיי ורבותיי שהייתם עמנו, שלום, ביי ביי ולהתראות. כ-750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים, כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.